שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אהלן וסהלן, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ללי דרעי, רבותיי. גבירותיי, רבותיי, ללי דרעי, מה קורה, מה העניינים, מה נשמע? הכל טוב, איך באלי? מה קורה באלי? שום דבר לא קורה באלי. לא, אמרת שברי פתח, משהו, מועדון לילה. ברי פתח, לא, בסוף הוא לא נפתח. לא נפתח, לא, בגלל שהוא היה רצה לעבוד בשבת. כן, ועוד כל מיני נושאים. מה, כפייה דתית, חרדית? בוא נעזוב את זה. חטפתי על הראש, מספיק, כן. חבל, דווקא סיפור טוב, מעניין. טוב, את איתנו פה, ללי דרעי, בהמשך השידור. אבי גרינצייג, רבותיי, נציג המגזר. ערב טוב, אבי. מה נשמע? אני אגיד לך, היה סדרה מצליחה בנטפליקס, גם בית המלכה. אז אני אומר לנו מיני סדרה ישראלית משלנו. אתה רואה נטפליקס? זה יפה. יש לך טלוויזיה בארון. תשאל שאלות קשות. אבל היה גם בית המלכה בפורמט ישראלי הבוקר. מיד אנחנו איתך. בוא נשמע בינתיים בתל אביב. האם שומעים אותנו שם בתל אביב? בני אשכנזי, האם אתה איתנו? איתכם. מה שלומך? טוב לי בחיים, טוב לי בחיים. יפה, אני רואה שאתה עוקב, מצוין. למרות שאתה שמאלני, אתה שר שטוב לך בחיים, זה באמת מקרה נדיר, לכן אתה פה. ודרור קפח, כן, כן, בבקשה. אתה אמרת בקשה. ברדיו ש... כן, ביני, טוב, כן. טוב, יש דילי, הבנו אתכם, תודה. דרור קפח, הישר מחדרה, מה העניינים, מה המצב? מצוין, מתי תשאל אותי מה קורה בחדרה, כמו שאתה שואל את ללי, מה קורה באלי? מה קורה עם חיי הלילה בחדרה? בוא. על הסוערים, אנחנו מתחילים אותם מ-8 בערב. מ-8 בערב עד 8 ורבע. בסדר, הבנתי את העניין. אוקיי, חברים בתל אביב, תודה. גרינצייג, רצית להגיד משהו? בבקשה. שהיה לנו סדרה. אתה רואה נטפליקס? לא. יש לך טלוויזיה בארון? היה לנו סדרה בשם גם בית המלכה הבוקר בישראל. 5 שעות שידור חי של המלכה יושבת על הכיסא, ולפניה מגיעים כל מיני איזה, וזה באמת היה יפה. בבג"ץ. דרמה מקסימה. שום קשר לנושא המשפטי, אבל סתם, זה היה מאוד יפה. יפה, יישר כוח על הדברים, על הדבר תורי הזה, מעניין. רבותיי, אנחנו נדבר על כל הדברים הערב, יש לנו עד 10, כן? עד 10 אנחנו פה ביחד, אם זה בסדר מבחינתכן ומבחינתך, ואם זה בסדר מבחינתכם ומבחינתכן, בואו נתחיל. פרויקטור לאומי של קורונה חדש, מנהל מגן ישראל, פרופסור נחמן אש, אני מודה לו על הסכמתו. להיכנס לתפקיד המאתגר הזה, מאחל לו המון הצלחה. פרופסור רוני גמזו הסכים לטובת החפיפה להישאר עוד מספר ימים בתפקיד, להעביר את התפקיד בצורה מסודרת. אוי, הכריזמה, הכריזמה. נחמן אש, דוקטור נחמן, פרופסור נחמן אש, היה איתי ביחידה, אגב, היה רופא של היחידה. חתיך, כמו שאתם רואים, לדעתי היינו גם באיזה מבצע ביחד. בחור רציני. אני יודע, זה מה שאני זוכר ממנו, שהוא בחור רציני. זה כאילו, אם אתם שואלים אותי, מי זה נחמן אש? מה אתה זוכר ממנו? הוא היה רציני כזה, לא מחייך יותר מדי, עושה את התפקיד שלו, הוא בא לעבוד, לא משחק משחקים. ככה אני רוצה את הפרויקטור שלי. בבקשה, גברת דרעי, בבקשה, תתחילי. זה תנאי סף, קודם כל, להיות חתיך כדי לקבל לסיירת? לא. תראי את גמזו. זה דווקא... אני רוצה לדבר על הצירוף מקרים המוזר הזה, שדווקא אחרי גמזו שהתנפל על החסידי ברסלב, מי שמוריש את המקום שלו, זה מישהו שנקרא נחמן. אבל חוץ מזה, אני מאחלת לו בהצלחה. הוא יהיה השם הבא, כנראה, בכל הבלגן, ועליו יזרקו חיצי ביקורת. מצבנו אבל טוב, תשמעי, בסוף... גמזו אמר, לא סגר, התלבט, בא ביבי אמר סגר, תקשיבי, זה הלך, אין מה לעשות. כל אירופה אחרינו עכשיו. נכון, לגמרי. אז אני מקווה שאנחנו נמשיך כך. זה לא הצלחה גדולה להגיע לסגר. ההצלחה היא להימנע מסגר. תודה לך, אדוני, שאתה מזכיר לנו. סגר זה כישלון. וזה אמרו לך ברדיו הבוקר. כן, לכן כל אירופה כעת בדרך לסגרים. אני גם, קודם כל, היא גנבה לי את הפאנץ', שאני חסידי ברסלב מורטים את השערות, אם לפני ראש השנה היו ממנים מישהו בשם נחמן, כל הסיפור של אומן לא היה זה. כל הקורונה היה נגמרת בכלל. האמת היא שבסופו של דבר גמזו נכשל, צריך לומר את זה על השולחן, גמזו נכשל, הוא התעסק בעיקר בתקשורת, עד שבא נתניהו ולקח את העניינים לידיים וכפה עלינו סגר. בוא'נה, איזה חוצפה להגיד שהבן אדם הזה נכשל, באמת. אפשר לאהוב את זה ואפשר שלא. אני באמת לא מצליח להבין אותך. רק ביבי נכשל. לא רק נתניהו נכשל, לא רק נתניהו נכשל, אבל אין ספק, אין לי ספק שבנושא הזה הדרג הפוליטי לא נתן לדרג המקצועי לעבוד. ביני, כנציג שמאל תפרגן גם לבנט שניצח את המגפה. גם זו לטובה. אף אחד לא אמר גם זו לטובה. מה עם הפאנץ' הזה? כן, זה פאנץ' מעולה. בוא נעבור לך את זה. אני עוד זוכר שאמרו...
אני עוד זוכר שבהתחלה אמרו שבכלל כל הקורונה זה כדי להימלט מהמשפט, זו המצאה. אחרי זה שנתניהו הבין את זה ראשון ועשה את מה שעשה בסגר הראשון, כולם צעקו לפתוח, הקשיב להם, ראינו מה קרה. גם זו התעקש לדברים אחרים, נתניהו התעקש הפוך. ובזמן האחרון, שים לב, הכל בזמן האחרון, בימים האחרונים, אנחנו לא רואים השוואות לאירופה. כן, משהו מפתיע, אין השוואות יותר. בוא תסתכל איתנו על הנתונים. לא הכל סובב סביב ביבי. תראה, בלגיה, אני מזכיר לכם ששם האישה שולטת. בגודל שלנו בערך. כל הזמן אומרים לנו שנשים, אצל נשים זה לא קורה. בוא. אז הנה בלגיה, כן, זה 1,500 למיליון נפש. מתים. זה מתים? מתים, 1,500. לא, זה מתים, הם 10,000 מתים כבר, הם 11,000 מתים, משהו כזה. חגי, מה זה המספר הזה? תראה כמה בלגים ביבי יורק כדי להתבקים ליום. נדבקים ליום. צרפת, דובר שם על עשרות אלפים של נדבקים ביום. סי הנדבקים. 52,000, יש כאלה שמדברים על 100,000, הולנד, 10,000, איטליה, 21, יש שם מהומות ברחובות. יש עוד מדינות. שלא לדבר על צ'כיה, שהם מדברים שם שהם מחכים לנס, הם צריכים נס. רבותיי, חבר'ה, הכל בלוף, זה כדי שנתניהו יתחמק מהמת הדין. מילה חייבים להגיד תודה לגמזו, שני דברים יישארו לנו ממנו, זה מודל הרמזור ודמות בארץ נהדרת, וזה שווה את זה. יפה. ממשלת רוטציה נורמלית קורית ללא שינויים בחוק יסוד, כשיש פחות או יותר שני מחנות שווים, גברתי. יש מאזן אימה בתוך הבלוקים האלה, בין הגושים האלה. פה, מה קרה? פה יש שני גושים, אחד של 25 כמדומני והשני של 52 או 57 או whatever, שלמעשה הם לא שווים במשקל הסגולי שלהם. אבל זה טיעון משפטי, אדוני, זה ניתוח פוליטי. אחי, צייץ בטוויטר, כאילו, למה לבוא להטריח את... מה קורה פה עם בגץ? כל אחד שאין לו כוח לצייץ בטוויטר, הולך לבית המשפט העליון, מגיש בגץ, מתחיל לעשות דיון, זה כן פריטטי, זה לא פריטטי. מישהו יכול להסביר לי מה קורה פה? בבקשה, אדוני גרינצייק. אנחנו ראינו שנפלט לחיות הסיפור הזה של פוליטי, אבל שלוש שעות, הדבר היחיד שהיה שם זה טיעונים פוליטיים. לא היה שם מילה אחת משפטית, הם לא העלו שמה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על ההתנהלות של חיות בסיפור הזה. לא, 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 ממש ממש לא נכון. רגע, ביני, חכה, רגע. ממש ממש לא נכון. אני לא הפרעתי לך, אל תפריע לי. אני רוצה להגיד משהו על ההתנהלות של חיות בסיפור הזה, וזה חוצפה אמיתית. עושים שידור חי, פעם שנייה אגב שעושים שידור חי מהעליון, ושתיהם זה עתירות של התנועה לאיכות השלטון. ואז אנשים בחוץ חושבים, רגע, וואי, פתאום השופטים, יש עתירה שמאלנית, והשופטים מבקרים את העתירה, ואפילו ידחו אותה כנראה, אבל האמת היא שאדם נורמלי, אדם שמבין את הסיפור, מבין שהיו צריכים לבעוט את העתירה הזאת על הסף. וכל הדיון הזה הוא פסול מעיקרו, והכל זה, לדעתי זה סיבור, יחסי ציבור של הגברת חיות. בוא, תספר לי למה את צריך לדחות אותה על הסף. כי מה יש פה, מה העתירה? איזה עתירה? מכיוון שזו סוגיה פוליטית, וסוגיה פוליטית. אז אני כבר לא מדבר על זה שבגץ יורד עצמו ברגל כשהוא דן בחוק יסוד. אתה יודע מה המשמעות שבגץ דן בחוק יסוד? הוא מערער על החוקה? הוא מערער על האמינות של החוקה? כל התזה של אהרן ברק נרסה היום בבית המשפט. התיקון החוקתי, הבלתי חוקתי, זו דוקטרינה שבכל האוניברסיטאות בעולם לומדים אותה. אין בית משפט אחד בגלובוס שנוגע בחוקה. אם אתם מאמינים שזה חוקה, אתם יכולים לגעת בזה. אם חוקי יסוד הם חוקה, אסור לכם לדבר עליהם בכלל. תהיו רציניים. חבר'ה, בואו נעשה רגע סדר. קודם כל, אין בישראל דבר כזה לא חוקתי, כי בישראל אין חוקה. אבל נניח שאני זורם עם התזה של אהרון ברק... שנייה. נניח ואני זורם עם התזה של אהרון ברק, וחוקי יסוד הם החוקה. עכשיו אתם רוצים לדון בחוקה? אתם רוצים לדון בחוק הלאום? בתיקון של חוק יסוד הממשלה? לאן הגענו? משפטוקרטיה או לא משפטוקרטיה? תגיד לי אתה, כתב משפט. באמת? איך בית המשפט מעז לעשות את תפקידו? אני מתפלא. זה לא תפקידו, אגב. מי נתן לו את התפקיד? חוצפן? איפה הוא הוסמך? שנייה, איפה הוא הוסמך לזה? אני, קודם כל, הסיפור הזה של כן, שיש פה איזה סוג של ניגוד עניינים פה, כי אם בית המשפט הוא מתבסס על החוקה, והוא כל הזמן בודק את חוקי היסוד כדי להחליט אם חוק כזה הוא חוקתי או לא חוקתי, ופתאום גם את החוק יסוד הוא יכול לבקר, אז מה הלאה? מה מעל הדבר הזה? זה דבר ראשון. דבר שני, 5 שעות גנבו מהציבור על העתירה המטומטמת הזאת,
כאשר יש כל כך הרבה עומס על בתי המשפט ועל בית המשפט העליון, על מלא אנשים מחכים שבית המשפט ידון בדברים הרבה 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 יותר רציניים שעומדים ברומו של עולם, 5 שעות פה גנבו מהציבור על העתירה הזאת, ובשידור חי, כמו שאבישי אמר. אני מתפלא על הדמגוגיה, לא רק שאתם לא שולטים בפרטים, אנחנו שולטים, אתם גם לא מבינים מה היה בדיון היום. אנחנו בבונים הרי. לא, אתם לא שולטים בדיון. ביני, בוא רגע, סליחה, שנייה. בוא נביא רגע כלל יסוד בדמוקרטיה. לאזרחים מותר הכל למעט מה שנאסר עליהם בחוק. למוסדות, למשל בגץ, אסור הכל למעט מה שהותר להם בחוק. אז אתה לא מכיר את סעיף 15 לחוק יסוד השפיטה. אז איך הם דנים בחוק יסוד? סעיף 15. אם חוקי יסוד הם חוקה, איך הם דנים בחוקה? מילה אחת על מלצר שגילה שם בורות מדהימה. היה שם שלב שהיה לו ויכוח עם עורך דין הלוי. ולא בפעם הראשונה. הוא פלט משהו שהוא נוגד, מעיד שהשופט מלצר לא קרא את הספר הכי בסיסי על דמוקרטיה, על הממשל המדיני של ג'ון לוק, והוא אמר משהו פשוט הזוי. מטפל, תעברו בבקשה הלאה, תודה. לאחר ההצהרות כי ישראל הסכימה למכירת מטוס ה-F-35 לאמירויות, בארצות הברית מדווחים שסנטורים משני המפלגות פועלים לשינוי חוק בקונגרס, שיאפשר למכור לישראל את הפצצה GBU-57, שזכתה לכינוי מפצחת הבונקרים. מדובר בפצצת ענק ששוקלת 14 טון וליכולת חדירה של 60 מטרים לעומק הקרקע. היא נאסרה למכירה עד כה מחוץ לגבולות ארצות הברית ועשויה להיות שובר השוויון בהתמודדות ועשויה להיות שובר השוויון בהתמודדות מול איראן. תודה, אוהב דקל. כן, רבותיי, אנחנו מקבלים עדכונים על זה באוזנייה שהולכים לתת לנו פצצות וכל מיני טכנולוגיות וכל מיני כאלה, וכל האנשים והגנרלים שאתם זוכרים אמרו לנו שהתנתקות תביא ביטחון ואוסלו יביא שלום וירידה מרמת הגולן תביא בכלל שלום עולמי ונקבל על זה פרס נובל, הם עכשיו אומרים לנו על F-35. תודה, לא רוצים את זה שלכם. בבקשה, גברת דרך. יש לי רק שאלה אחת, האם ארצות הברית ביקשה רשות מהאמירויות כדי למכור לנו את זה? זה השאלה. תראה, בתור אסטרטג. אסור לדבר על איראן ואיך זה. אני חושב שכל הסיפור של F-35 לאמירויות והסיפור של הפצצות האלה זה איזושהי הכנה עתידית אולי לתקופה הבאה. לא, אני לא איש צבא, אבל התחושה שלי שה-F-35 באמירויות יכולת לסבך את האיראנים, כי פתאום יש להם מטוסים 3 דקות מהגבול שלהם, שהם יכולים להיות מטוסים ישראלים וזה יכול להיות מטוסים אמירתיים. וכשאנשים, כשאתה שומע המזרחנים מדברים על הקשר שלנו עם האמירויות, שזה כבר ברית, זה לא במקום של רק נורמליזציה, יכול להיות שלשם זה חותר. בני אשכנזי, דה מרקר, תל אביב, כן, בבקשה. אני, יש לי רק שאלה אחת לכם. אתם אמרתם שזה שלום תמורת שלום. כן. אז מסתבר שלא. אוקיי, שמה, שנותנים להם את ה-F-35? תסביר לי. זה האמריקאים נותנים, זה לא אנחנו, בני. זה דיל כאילו אנחנו משלמים פה. לא, באמת. מה זאת אומרת? נו, באמת. לא, אולי הוא אומר שהפצצות האלה, בגלל שאנחנו הולכים לזרוק פצצות על איראן, אז זה נגד השלום. ללי, רגע, ללי, רגע. זה לא משנה מי מעביר את המטוסים. זה משנה העובדה שחיל האוויר, במשך כל שנות קיומנו כאן, שמר על עליונות אווירית. שהמשמעות היא שלא מעבירים למדינות אחרות, אפילו ידידותיות, מערכות כאלה. אז אתה מתנגד להסכם השלום עם ירדן, שהעברנו להם F-15. לא, אני לא מתנגד, אבל בהסכם השלום עם ירדן, אף אחד לא... ולהסכמי אוסלו שהעברנו להם נשק, אתה גם מתנגד. אבל דרור... או שאתה פה כבר לא קשור. לא, דרור, אבל אף אחד לא עטף את זה בשלום תמורת שלום. די, לא רימו את הציבור. לא רימו את הציבור. פה יש רמאות. מה הרמאות? טוב, תראו, אני האמת שלא הייתי בטוח לגבי עסקת ה-F-35. אני לא אוהב שמדינות במזרח התיכון יש להם נשק כמו שיש לישראל. אבל אחרי ששמעתי היום בבוקר את מתן וילנאי, שהוא מתנגד לעניין הזה, וכל מה שהוא אמר ב-25 שנה האחרונות, התברר בדיוק שההפך הוא הנכון, אז עכשיו אני רגוע. אני ראיתי ציוץ של יהודי חכם, אולי אתה מכיר, ינון מגל קוראים לו. וזה הנשק הסודי שלנו לכל דבר. ראיתי ציוץ שחייבים להקריא על הנושא הזה. שגנרלים ש... אמרתי את זה עכשיו. כן, אז כן. זה נראה לי המסר כן. הכי חשוב של הסיפור בסדר, הזה. בסדר, טוב, רבותיי, אני גונב לנו 10 שניות לפרסומות. צאו לפרסומות, אפשר קפה קטן, איזה עוגיה, משהו כזה, מי שחייב, אתם יודעים, לא רוצה... זה, הכל בסדר, תחזרו אלינו. ביי, אוהב.
איוש, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. תודה. איך התקיים החג החשוב ביותר ליוצאי אתיופיה? זעם וכעס בקרב קייסים, המנהיגים הרוחנים של העדה, על ההגבלות של משרד הבריאות לחג הסיגד הקרוב. משרד הבריאות אמר לקייסים כי האירוע התקיים במתכונת של עשרות אנשים בודדים בלבד. בחירי העדה זועמים ורוצים שהאירוע יתקיים בדומה למחאות בכיכר רבין בסוף השבוע. ישראל 2020, חוק אחד לישראל הראשונה, חוק אחר לישראל השנייה. מה אתם אומרים? הרי מבחינה הגיונית הם צודקים. לא יכול להיות שעושים הפגנות של אלפי אנשים ולא נותנים לעולי אתיופיה שיש להם את החג הכי חשוב שלהם בשנה, שבו הם לא עושים, סליחה על ההשוואה, כן, אוכל או כל מיני דברים כאלה. הם עולים לירושלים, לציון, שהתפללו כל השנים באתיופיה לירושלים, ורוצים לראות את הר הבית, ורוצים לראות בעזרת השם את מקום קודשנו, ולהיות ברווחים, ולהיות במרחק של 2 מטר אחד עם השני, ולא נותנים להם. תראה, אתה מבין שעכשיו מה שהולך לקרות, זה בכל דבר, זה יהיה הטיעון. ויש בזה מין הצדק. זה כבר קורה, זה בחצי שנה בכל, ככה. כן, אבל בכל דבר, כל אירוע שיקרה, הנוביגוד עכשיו, הרוסים רוצים לעשות איזו תהלוכה בנוביגוד, זה מה שיקרה. הם יגידו שלמה יש... הרוסים לא עושים תהלוכות בנוביגוד. אני לא יודע, תהלוכה, לא משנה מה. הלכת רחוק, אצל הציבור החרדי, זה היה אחד הבעיות הכי קשות של הסברה. כל פעם שניסינו להסביר, אבל למה מותר להפגין בבלפור, אז הכל פייק. וזה טיעון ששמענו אותו כל הזמן. זה אבן יסוד בדמוקרטיה. אבל השמאל יכול להמשיך להגיד את זה, שזה אבן יסוד בדמוקרטיה, אבל הציבור לא קונה את זה. לא קונה את זה, זה לא עובד, וזה יקרה לנו כל פעם מחדש שאנחנו נצטרך לעבור את הדבר הזה. זו בדיוק הבעיה, כשבמוקדי הכוח ומקבלי ההחלטות יושבים אנשים שמה לעשות, לא מכירים אוכלוסיות מלבד האוכלוסיות שדומות להם. אני במקרה גדלתי בשכונה של הרבה יוצאי אתיופיה. צריך לראות ביום הזה איך הם מתלבשים, איך הם מתארגנים, איך הם יוצאים. אני לא יודע אם אנשים בכלל מכירים את ההיסטוריה. האתיופים כאשר היו בגלות היו עולים על איזה הר גבוה בכדי להתפלל לירושלים. היום כשהם בארץ ישראל, במדינת ישראל הריבונית, רוצים לבוא לירושלים, בסך הכל להתפלל, אפילו לא לעשות איזה אירוע המוני מדי, ויושבים להם אנשים מנותקים שמבחינתם מחאה של כל שבוע היא מותרת. אז זה בדיוק התוצאה. כן, מר אשכנזי. טוב, תראה, ברור שצריך להיות מאוד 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 רגישים כלפי יוצאי העדה האתיופית. זה יום מאוד חשוב, יצא לי להיות כמה פעמים בחג הסיגד, חג מרגש מאוד מאוד. אני לא מבין למה משרד הבריאות מתעקש איתם. אם זה נעשה במקום פתוח, אני לא רואה שום סיבה להגביל אותם. ואני גם לא רואה שום סיבה אמיתית ומהותית להתאפל עוד פעם לעניין של ימין ושמאל, לעניין של ההפגנה. העניין עצמו, צריך לאפשר ליוצאי העדה האתיופית לחגוג את החג החשוב הזה בחוץ. תגידו, איך כולנו פה מסופרים, אגב, אפרופו? אני לא מסופרת. לא, עוד עלייך לא רואים. תראה איזה פוני יש. עלייך לא רואים. תראה איזה פוני יש לי. הבנתי. גרינצייג, איך אתה מסופר? כשבוך חוזר, בסייעת הדשמיה. הבנתי. נחמן. כן. ביני, ביני. הבנתי אתכם. טוב, בואו נשחרר אותה, בואו נשחרר. יש אנשים שגדל עם השיער לאט. הצעת החוק שלי לא מבקשת לברוס זכויות חדשות או להכיר במציאות שאינה קיימת. להפך, אני מבקש מחברי הכנסת להכיר במציאות בישראל. לפיה יש הרבה סוגים של משפחות. אבא ואמא, אמא ואמא ואבא ואבא. אני לא מבקש לבטל מוסדות או לדרג אף אחד, אלא לוודא שלכולם יש מקום. מחר כנסת ישראל תעמוד במבחן, האם אנחנו מכירים במציאות או ממשיכים לטמון את ראשנו בחול. טוב, עוד הצעת חוק שיהיה הורי אחד, הורי שתיים. נו, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? לאן הגענו? השתבשנו. המאבק הבא זה למה ההורי אחד זה אבא. מה כואב לכם? לא כואב לכם. זה רחמים, זה רחמים, זה לא כואב. אני אגיד לכם. מה כואב לכם? רגע, בוא תגיד. על חשבון מי זה בא? יש, כן, בבקשה. אמר אשכנזי ביני דה מרקר, כן, תל אביב. מה זה המוזיקה שם, אגב? מה חוגגים שם, שמאלנים? מה קרה שם בכיכר הביבה? לא, יש שם... זה לא אתיופים. יש שם איזה מוזיקאי מוכשר דווקא שמנגן יפה. טוב, בוא, מה אתה... לא קשור לביבי, לא הכל סביב ביבי. כן, טוב. מה אתה רוצה להגיד?
אני לא מבין למה זה כואב לכם, למה זה בא על חשבון מישהו. באמת, תסבירו לי מה הביא. לא כואב, אני יכול להסביר לך. רחם, זה רחמים. אני אשמח. אני אשתואב, אתה יודע. אני יכול להסביר לך? אשמח. איך יכתבו סבא וסבתא? אז תנו לי רגע להסביר לו, אני אסביר לך מה הבעיה. קודם כל, הורי אחד, הורי שתיים, אתה פוגע בחד הוריות, או בחד הורים. אז יש פה כבר פגיעה, אבל זה בדיוק הפוליטיקלי קורקט בהתגלמותו. אם זה היה רק מסתכם בזה, נשבע לך, אין לי שום התנגדות. אבל מכיוון שאני מבין שזה שיטת הסלאמי של עוד ועוד ועוד, אז אני רואה את הנולד. מה הפיינל דסטיניישן שמפריע לך? שנייה, אז למה לקרוא לירושלים ירושלים? בוא נקרא לעיר מספר אחת. אתה נוגע במהות של משהו, אבא ואמא זה מהות, יש לזה מהות לדבר הזה, יש מהות של אבא, יש מהות של אמא. אם אתה מטשטש את זה, אז אתה מגיע לתרבות הטשטוש. תרבות הטשטוש לא מתאימה לנו, אנחנו לא אוהבים לטשטש, אנחנו אוהבים להבחן, אנחנו אוהבים לחשוב שיש הבדל. זה יהודי, זה לא יהודי, זה ערבי, זה נוצרי, זה יהודי, זה גבר, זו אישה. אנחנו אוהבים, זה התרבות שאנחנו אוהבים, ככה אנחנו אוהבים את זה, כן בבקשה. אני גם מריח פה קרב של הפמיניסטיה. האם אנחנו רואים הבדלים כדי להפלות את האחרים, או שאנחנו אומרים יש הבדלים אבל כולם שווים? ובסיפור של החד הורים והלהט"בים במדינת ישראל, ההבחנה היא הפליה, וזאת הבעיה כאן. אני מריח פה קרב מסתמן בין הפמיניסטיות ללהט"בים, כי מי יהיה הורה אחד ומי הורה שתיים? הרי האישה תהיה הורה שתיים. אז במקום שימדגו את האמא, היא תהיה פתאום הורה השני, וזה הולך להיות פה קרב תקשורתי. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, וגנבת לי וזה לא יפה. זה החזרתי לך לנחמה מקודם. אבל אני באמת, אני חושבת שזה, טוב, זה תרלול, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו לא ניכנס לכל הדבר הזה, כי אין לזה סוף, אין לזה סוף. זה מדרון חלקלק, אנחנו יכולים להגיע, וכן, יש, אני באה מצרפת, תאמין לי שיש שם כל מיני דוגמאות של ה-final destination של הדבר הזה, ואתה לא רוצה להיות שם. לא, אני אגיד לך מה, הם רוצים זכויות. שכל הפריבילגים שאין להם שום בעיה עם הסיפור הזה במדינת ישראל יכולים לדבר. אני לא חושבת שיהיה, אני אגיד לך מה, התיקון הזה, לעשות תיקון דרך החקיקה, ללי, את מדברת ממקום פריבילגי. תן לי שנייה לדבר, אתה לא מפסיק לדבר. אני אומרת שהתיקון הזה, למשל, מה שאמיר אוחנה עושה בתור השר לביטחון פנים, ההומו המוצהר, שהוא אבא, נכון? ויש לו אבא, בן זוג, יש לו בן זוג שהוא אבא של הילדים שלו, פי אלף, פי מיליון יותר משמעותי ויותר עוזר לזכויות של הלהט"בים מאשר הטמטום הזה של החוק הזה. אבל מה, אני חושב שאת לא יכולה לדבר בשמם. אז זה מפריע לכם שהוא לא במחנה הנכון. ולכן, קצת צניעות, ללי, את לא יכולה לדבר בשמם. שאין להם שום משמעות, ושסתם בא לקרוא אצבע בעין של האנשים. אל תדברי בשם מחנה שאת לא חלק ממנו. קצת צניעות, קצת ענווה, קצת... אני שמח שכבוד השופט אידריס נאמן קיבל את הטענות שלי, ולמעשה קבע שלפי המקורות, כל המשפטים האלה, כל הפסוקים, כל המובאות, כל האמירות של חז"ל, בדבר יש דין ויש דיין, בדבר מי שמענה יתומים ואלמנות יש לו עונש חמור, כל הדברים האלה מדברים על תורת הגמול, על זה שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה. שמח שהוא נתן פסק דין מקיף בנושא הזה, ושמח עוד יותר שחופש הביטוי ניצח. לא יכול להיות שמעמידים כתב אישום, שמגישים כתב אישום על בן אדם שכל החטא שלו זה שהוא צעק יש דין ויש דיין. יש דמוקרטיה בישראל. טוב, אנחנו מדברים על אירוע שקרה בשנת 2017, מה צופים וצופות יקרים. חרדי שקרא לראש אכ"א מוטי אלמוז, יש דין ויש דיין, בהקשר של גיוס חרדי והדבר הזה. בני אשכנזי, אתה מכיר את הפרטים של הזה? אז בקיצור, הוא זיכה אותו מעבירת איומים, אבל לא זיכה אותו לגמרי. הוא לא זיכה אותו מעבירה של, אם אני זוכר נכון, הפרעה או מטרד בציבור. עכשיו, ברור שהלינק המרכזי שכולנו נעשה זה לסיפור היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. אז בואו כבר נאשר קו. אני חושב שליועץ המשפטי לממשלה יש זכות מלאה להגיש תלונה במשטרה ולהגיד הרגשתי מאוים. אבל למשטרה יש חובה להפעיל את השכל ולהגיד ליועץ, אנחנו לא שירותי אבטחה פרטיים, ואם מישהו אמר לך פרשת משפטים בושה, זה עדיין לא סיבה מוצדקת לעצור אותו. אתה בטוח? אתה שלם עם עצמך שזה בסדר, שזה לא סיבה לעצור אנשים? לא, זה קשור לפרשת מנדלבליט, כי עכשיו יש את כל המקרים האלה שאנשים צעקו למנדלבליט איזה משפט ברחוב, ועצרו אותם. כלומר, כל העניין של הזכות של בן אדם למחות, אז אם זה שושקה בבלפור, אז כולם צועקים אם עוצרים אותה. אם זה מישהי שצועקת פרשת משפטים בושה,
אז כל דממה דקה. חופש ביטוי לפי העניין. כן. אני מציע רק שכל מי שיולך לדבר עם מנדלבליט שיצטייד בתיק למעצר ובעורך דין טוב. אני רק חושבת שאנשים צריכים קצת להפסיק להיעלב מכל דבר. וקצת, אתם משרתי ציבור, אתם באים, כי אתם פה כדי לעשות המון המון דברים טובים למען עם ישראל. אז בבקשה, לא כל דבר, לא כל ביקורת שמותכת כלפיכם, אתם צריכים להיעלב ממנה, ואתם לא צריכים כמובן לא להפעיל, או לבקש מלהפעיל כוח, או להפעיל חקירות נגד האנשים שמעליבים אתכם. תנוחו קצת, כי זה כבר מעייף אותנו. תל אביב? אני בדיון הזה רוצה רק להבין משהו אחד, כי אני לא באמת יודע מה היה במקרה הזה. אבל פשוט הגענו פתאום למנדלבליט, זה עלה לי. כל כתבי הספורט שוחטים את הספורטאים. כל כתבי הפוליטיקה שוחטים את הפוליטיקאים. כל כתבי המשפט משום מה מגנים על כל המשפטנים. עזוי בעיניי. בני, זה מצחיק אותך, אני רואה. תודה, תודה. לא, זה סיבה שאתה לא קורא את הכתבות שלי פשוט. לא, איך הגענו למנדלבליט עכשיו? לא, הסברתי לך איך הגענו למנדלבליט. בסדר, יאללה, בואו נמשיך. קדימה. חגי, תודה. מצייץ. מיצי, הראל מרגלית מצייץ, מפגש משקיעים, 13 חברות שלנו, כל אחת עושה פיץ' קצר למשקיעים האמירתיים, קוראים כאן דברים גדולים ברמה העסקית והאישית, מאוד מרגש, מאוד משמח. היום ראיינתי אותו ברדיו מדובאי, אמרתי לו, יאללה, בוא, תפרגן לביבי, כאילו זה, וואללה, לא יכול, לא יכול לפרגן לנתניהו, לא יכול, קשה, קשה. גם ולדמן, איך קוראים לו לוולדמן, המיליארדר, מהחברה הזאת שעכשיו נמכרה באיזה כמה מיליארדים, גם העלה איזה פוסט באינסטגרם לדעתי, שהוא שם חוגג בים בדובאי, הוא זה שמממן את ההפגנות נגד נתניהו. ובצפון תל אביב, הלכתי היום בצהלה, כל המכוניות מעל 500,000 שקל סטיקר לך, ובפנטאוזים קריים מיניסטר, בצפון הישן. תסבירו לי מה אני לא מבין פה, מה אני לא מבין. הם יקפצו מהבורג' דובאי לפני שהם יפרגנו לנתניהו על ההסכם הזה, אבל האמת היא שזה הלקות המצפון שלהם. הם רואים כל מיני אנשים מסכנים יוצאים לחל"ת וזה, והם טוב להם בחיים, אז ככה הם מזדהים עם זה, הם אומרים לנתניהו ללכת הביתה, וככה הם מנקים את המצפון והכל בסדר. זה, לדעתי זה הסבר. תל אביב? קודם כל אני רוצה להודות לשמעון שבס וממשלת רבין שהביאו לנו את השלום עם דובאי, אבל אני לא מבין גם למה הראל מרגלית העלה היום איזה ציוץ בטוויטר שהוא עושה עסקים בדובאי. אם זה כבר 20 שנה ומעלה, אז מה אתה מתלהב? ביני? כי עכשיו הוא יכול לתת איזה מתן פומבי. נו. אני לא יכול להשוויץ בזה. היא הנותנת, על זה אנחנו מדברים. לא, אתם שאלתם. חבר'ה, בואו, אתם הרי רוצים שאני עכשיו העלל, הקלס, השבח והפאר את מנהיגנו הנערץ, נכון, דגול מרבבה, נכון, מר בנימין נתניהו. נכון. אז בעניין הזה, אין לכם אז בעניין הטוב. הזה צריך לפרגן, נכון, לנתניהו. חד משמעית. קצת הכרת הטוב. אבל לא 35, אל תשכחו. היהדות זה לא רק ואהבת לרעך כמוך, זה גם הכרת הטוב. יהדות זה מלשון להודות. בסדר? לכן אנחנו נקראים ככה. כן. אני רק רוצה להגיד שמי שפרגן, הוא לא מפרגן נתניהו, אבל חשבון הבנק שלו הוא מאוד מאוד פרגן לעצמו. זה בסדר גמור. אני רק גם רוצה להגיד שיש עכשיו, נראה לי איך קוראים לו? איתי בן חורין, שהיה היועץ הבחירות של כחול לבן, כתב כתבה, מאמר מאוד מעניין בגלובס, שבו הוא מסביר עד כמה ההפגנות לא עוזרות לימין, בדיוק בגלל הנושא הזה, כי אף אחד לא מאמין שכל האנשים המאוד מאוד עשירים האלה שבאים להצביע, מצביעים בגלל הכלכלה שהולכת לאיבוד או בגלל הקורונה. אף אחד לא מאמין להם, ולכן הימין מתחזק. אני ממש ממליצה לקרוא את המאמר הזה. אוקיי, טוב, רבותיי, אנחנו רוצים יאללה, תשלחי לי לינק בוואטסאפ. אבל אתה חסום אצלה. שולח יוצא פרסומות. ביי. תודה אגב שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9 עד 10. ברוך קרא בחדשות 13 מפרסם הערב שבפרקליטות שוקלים ברצינות להפחית את סעיף השוחד נגד אפי נווה להפרת אמונים. מהלך כזה ישפיע כמובן גם על התיק נגד אתי קרייף, או שיופחת לסיוע להפרת אמונים, קונסטרוקציה בעייתית, או שיסגר. איזה מפתיע, אוי, איזה מדהים. פתאום בפרקליטות החליטו לסגור את התיק, זה דבר נורא מדהים. אני ציפיתי שימנו אותו לפחות את אפי נווה לשופט בעליון, בעקבות אולי ההקלטות שיש לו בטלפון הסלולרי. לא מר ביני אשכנזי, מר טוהר מידות וישראל הראשונה. קודם כל, אני לא חושב שמי שגדל בקריית משה בירושלים הוא חלק מישראל הראשונה.
אבל לגבי אפי נווה, עם וו אחת, לא עם שתיים, אני משתגע מזה. כן, חשוב. אנחנו צריכים, התוצאות של השימוע יגיעו בעוד חודשיים. אתמול היה שימוע שערך 6 שעות. עכשיו תראה, את השאלה של הראיות, שהיה לנו ברור מראש שהולכים לנהל איזה סיפור מאוד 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 גדול, הראיות שהושגו דרך הפלאפונים, שנפרצו או לא נפרצו. בכל אופן, השאלה שמה של שוחד, היא הייתה מראש קונסטריקציה בעייתית, כי במשפט פלילי אתה צריך להוכיח כוונה. אז למה הם דיברו על אם זה בעייתי, אז למה זה עלה בכלל? למה להרוס לבן אדם לשופטת הזאת את החיים, כן, לרצוח אישה? למה לרצוח אישה חיה? תסביר לי, למה לרצוח אישה חיה בשביל משהו שהוא קונסטרוקציה בעייתית בדיעבד? כי היא לא מהמשפחה. לא, רגע, קפח, תן רגע. תן רגע. א' כל זה לא נכון שלא מהמשפחה, אבל בכל אופן, מה שאני מנסה להגיד... אבל רחוקה כזאת. מנסה להגיד, זה... תבינו רגע. מחומר הראיות שעלה שמה, היה חשד לשוחד, מרמה והפרת אמונים. עכשיו, כדי להוכיח שוחד צריך ראיות מאוד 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 חזקות, אבל זה לא אומר שאין שם מרמה והפרת אמונים. מה עם הדס שטייף? טוב. אני אתקן את ביני. זה לא 6 שעות של השימוע, זה 6 דקות של הקלטה. זה מה שצריך. מתברר שנתניהו היה פרייר דלוקס, היה לו המון שעות עם מנדלבליט כשהיה מזכיר הממשלה, היה צריך להקליט אותו קצת, הוא היה יוצא נקי כשלג. כל הסיפור זה להחזיק את מנדלבליט בגרון ואתה מסודר. יפה, בואו נמשיך. אוקיי, רבותיי, זה לא בשום מקום אחר במזרח התיכון, אפילו לא ביהודה ושומרון, שתחת כיבוש, זה בחיפה. הקריאות האלה, התאבדויות, לחסל את הציונים, או איך שהם הגדירו את זה שם, לא רוצה לראות ציונים, להרוס את הבתים שלהם, וכל הדגלי אשף שהם נוסעים פה, אתם רואים את האוניות. זה נמל חיפה שם, זה בחיפה הדבר הזה. סליחה, זה לא האוניות, זה גן הבאים, כן. אני מזכיר לי את הפלסטינים בזמנו, את הכפרים הערבים, לא הפלסטינים דווקא, כשסדאם ירד את הטילים, הם עומדים ושרים, יא סדאם, יא חביב, אודרוב תל אביב. זה אותו דבר, הם בתוכנו והם מחפשים להרוג אותנו, וכדאי שנזכור את זה. אחר כך מדברים ערביי ישראל, זה לא אותו דבר, הם לא עושים זה. יש גם שם ניצנים כאלה של טרור ושל רוצחים ושצריך לשים עליהם עין ולטפל בהם כשהם קטנים עכשיו. אני מאוד מקווה שהמשטרה לקחה טוב טוב את הפנים של כל אחד ואחד מהם, כי אלה פצצות מתקתקות ואנחנו חייבים לדאוג לזה שזה לא יקרה. אני רק מנסה לדמיין אם מתנחלים באלי למשל היו קוראים רבע מהקריאות האלה, מה היה קורה להם, או חרדים. בסדר? או אם היו אומרים את זה למנדלבליט. זה פשוט נורא מה שקורה שם, ויש פה, אני מאוד מקווה שנלקחו פה אמצעים מאוד מאוד ברורים. כן, צריך להגיד אגב שזה מהסיפור המרכזי עם אראל סגל ובועז גולן שמשודר בין 8-9 כאן בערוץ 20, תל אביב. האם שומעים אותנו? לפני שמדינת ישראל רוצה להחיל ריבונות ביהודה ושומרון, הגיע הזמן שהיא תחיל ריבונות בחיפה, בגליל, בנגב, בלוד, בדרום תל אביב. אולי אחרי זה היא תוכל גם להחיל ריבונות ביהודה ושומרון. הסיפור הזה של חיפה זה לא סיפור חדש, מי שעובר באזורים מהסוג הזה, ואגב חיפה היא לא עיר מעורבת למרות המיתוס, יש שם בסך הכל 10% ערבים שמתוכם חצי מהם הם בכלל נוצרים, לכן מדינת ישראל יש לה את הצילומים, יש לה תמונות. מה זה החוצפה הזאת? החוצפה הזאת, ההעזה הזאת, לבוא ולקרוא את הקריאות האלה בתוך מדינת ישראל, אנחנו בטירוף, אנחנו בלנלנד, זה לא יאמן. זה נורא, זה נורא. איפה המשטרה? כאילו, שיעשו משהו. כן, מר אשכנזי. העניין הזה, לקחת כל פעם אינסרט קטן של ערבי ישראל. מה זה קטן? רגע, מחבל הוא אדם קטן, הוא אדם אחד. מחבל. רגש לאומי, מבלי להבין... מה רגש לאומי? הם קוראים לחמאס לפעול. מבלי להבין את ההקשר. ללי יקירתי, את יודעת... רגע. ללי יקירתי, את יודעת שהיה שר במדינת ישראל שאמר שאם יגייסו את החרדים, זו גזרת שמד.
זוכרת את זה? מה תגידי על הדברים האלה? מה זה קשור? אתם כל הזמן... הם קוראים למתקפה על אימא נגד ישראל? אתם כל הזמן מנסים לחפש את המיעוט של הערבים הישראלים. אבל אנחנו רוצים, אבל יש אותם מוחדים. זה ממש לא נכון. בלי להבין את ההקשר. אתם מחפשים אותם. זה לא נכון. הנה, היום אני צייצתי לחמיס אבולעפיה, שנמצא במצב קשה בבית חולים עם הקורונה, שיהיה בריא ואריכות ימים. בן אדם שאוהב את מדינת ישראל, וסוגר את המאפייה שלו בפסח, בניגוד להרבה מאוד יהודים אחרים, כן, שמכבד פה את המסורת שלנו ורוצה לחיות ביחד עם היהודים, אני מאחל לו בריאות ואריכות ימים, ושיזכה רק לטוב, כי מי שאוהב יהודי ורוצה לחיות איתנו כמו באמירויות, אהלן וסהלן, אין לנו שום בעיה. מי שקורא שהוא רוצה מחפים מתאבדים, שילך לעזה. כן, תודה. אבל וזה בדיוק העניין, אתם מפספסים את הנקודה. זה בדיוק הנקודה. מה המשימה של מדינה? משימה של מדינה היא מאוד פשוטה. לא לעודד אנשים להגיע למרכז, אלא לפזר תעסוקה, לפזר את האוכלוסייה, ולאפשר תחבורה שמחברת את כל מדינת ישראל. לבטל את המונח ישראל הראשונה וישראל השנייה. איך מבטלים את המונח הזה? בזה שמחברים את הארץ. איך מחברים את הארץ? אדם שגר בגליל יוכל לעבוד במרכז, או אדם שגר במרכז יוכל לעבוד בגליל, אם תהיה תחבורה נגישה שיכול תוך שעה לצאת מהצפון הרחוק להגיע למרכז הארץ. טוב, יש קרב, לפחות ראיתי בטוויטר, קרב בין מירי רגב לבצלאל סמוטריץ', שהוא אומר שזו טעות גדולה לבטל את המטרו בתל אביב. היא מדברת כאילו לבטל את המטרו בגוש דן ולתת יותר תקציבים לחיבור של הפריפריה למרכז. בצלאל אומר שיש אלטרנטיבות אחרות, שצריך לבחון איך עושים את זה בכל מקרה, שחייבים לעזור לבעיה של הצפיפות בגוש דן. מה אתם חושבים, רבותיי? הבעיה שכל שר תחבורה שמתחלף מביא איתו בכלל גישה חדשה, פתרון חדש. עכשיו, בוא, אין כל כך הרבה פתרונות קיימים ולא צריך להסתבך כל כך. העולם כולו... בוא, זה לא שסמוטריץ' גר בכיכר המדינה, הוא גר בקדומים. תפסיקו לבלבל את המוח, תמצאו פתרון ותעשו אותו. זה לא צריך לקחת 30 שנה, צריך למצוא... אין סיבה שרק הנינים שלנו יענו מתחבורה נורמלית פה במדינה. אני רק אומרת שאני ממש... אני דווקא מאוד מאוד מסכימה שצריך לחזק את החיבור בין הפריפריה למרכז, אבל אם זה כדי שכל האנשים של הפריפריה ילכו לעבוד במרכז, אנחנו לא פתרנו שום דבר. הדבר הכי חשוב זה ליצור מקומות עבודה בפריפריה, ושאנשים מהפריפריה יוכלו לעבוד שם. כי עם כל... כאילו, אני מאוד מאוד אוהבת את מירי רגב, אבל אני לא רואה שהכיוון של הנושאים זה יהיה מהמרכז לגליל. הם לא ילכו לשם. שרת תחבורה. זה לא משנה. בסדר, בסדר, זה לא משנה. אבל אני אומרת שכממשלה חשוב מאוד מאוד להשקיע גם במקומות עבודה בפריפריה, כי כרגע כולם נוהרים למרכז, ולכן צריך למצוא פתרונות למרכז. אין מה לעשות. ביני? אני לא מאמין לאף מילה של השרה רגב, והניסיון שלה לשסע את אזור המרכז בפריפריה נשמע לי הזיה, לאחר שלה לא ממש היה אכפת מקסמים שנוחתים על אשקלון, ולמיטב הבנתי אשקלון נמצאת בדרום. אני לא מבין למה זה בכלל צריך לבוא אחד על חשבון השני. אני לא מאמין לה לאף מילה. דרור, שמעו, לא חייב להיות או זה או זה. אם יש תקציב וחושבים שזה פרויקט לאומי, חייבים להקדיש לזה המון משאבים ולעשות גם מטרו, כי הצפיפות במרכז היא בלתי נסבלת. לגמרי, למה לא? זה בדילי של 50 שנה. אבל הניסיון שלה לשסע, הניסיון שלה לשסע, להגיד ישראל הראשונה, ישראל השנייה, מה זה משנה? באזור המרכז יש בעיות, וגם בפריפריה יש בעיות. למה זה בא אחד על חשבון השני? למה? לא, אני לא רוצה שזה יבוא, אבל אם זה צריך לבחור, יש בעיה, כי אנשים שהם רחוקים מהמרכז לא יכולים להגיע עם רכבים לעבודות במרכז, שבמרכז יש הרבה יותר עבודה. כאשר אתה נותן להם אפשרות תחבורה של חצי שעה, זה ברור דור, אבל למה זה קשור למטרו? זה ברור דור, אבל למה זה קשור למטרו? אז אמרתי, אם אפשר גם וגם, אבל אם לא, בהחלט צריך לספק לפריפריה. אז אני לא מאמין לה, שתראה נתונים. לעלי, את מאמינה לה? עד לפני זה האמנת לה. אני תמיד מאמינה למירי. כן? אם יש מישהי... משדרת אמינות. לא, היא משדרת... לא, זה לא שהיא משדרת אמינות. זה ברור שהיא אומרת דברים. אני לא חושבת שבנושא הזה היא מנסה לשסע או משהו כזה. היא מדברת על... לשסות, לא? מה זה להגיד ישראל הראשונה על חשבון ישראל השנייה אם לא לשסע? היא מדברת על פריפריה מול מרכז. אין מה לעשות, לשסות, סליחה. נו, אז זה בדיוק הנקודה. אתה לפני דקה שיסית בחרדים. אתה לא מסכים איתי שיש פערים בין הפריפריה מרכז? מה? כאילו, בוא תתעורר. ברור שאני מסכים, אבל אני לא מנסה לשסע אחד את השני. לשסע, לשסע.
בזכות לחץ ציבורי והתערבותם של נשיא המדינה, היועץ המשפטי לממשלה ושר התרבות והספורט, הנהלת המוזיאון לאומנות האסלאם בירושלים ביקשה מבית המחירות לדחות את המחירה הפומבית בלונדון, בתכנונו להימחר יותר מ-200 פריטים נדירים מאוסף המוזיאון. בית המחירות נהנה חלקית לבקשה והודיע על דחיית המחירה לנובמבר. טוב, אולי זה עבר לכם מתחת לרדאר, אבל יש סיפור ענק שמוזיאון האסלאם הולך למכור פריטים בגלל שאין לו כסף בבית מחירות, שבינתיים בגלל כמה צעקה, צריך להגיד לטובת השמאלנים פה שבעיתון הארץ הרימו פה כל צעקה. לא, חשיפה של גואל פינטו בכאן תרבות. חשיפה? עבודה מאוד ארוכה שלו, עבודה מאוד ארוכה שלו על הדבר הזה. אוקיי. יש תמורה לאגרה, כמו שאומרים, מחזיקים את כאן תרבות, מביאים סיפור על מוזיאון האסלאם. אוקיי, בקיצור, הולכים למכור שם פריטים, וכמה צעקה, האם יש זכות למוזיאון למכור פריטים, זכיות חמדה, שזה באמת דברים מדהימים, תמורת כסף, ואי אפשר למצוא תקציבים ממקום אחר, להחזיק את המוזיאון הזה. לא. מה אתה אומר, ביני? זה נושא כאוב כל הסיפור הזה, אני לא יודע אם אתם זוכרים שהיה את הסיפור עם יד ושם. מיד ושם, שהיה בחירה פומבית על מכתבים מהשואה. יש, היועץ המשפטי לממשלה מנסה להסדיר כבר כמה שנים את הסיפור הזה של האם הפריטים ההיסטוריים שייכים למדינת ישראל ואינם נתינים למחירה, או שאפשר להעמיד אותם למחירה. הנה, אתם רואים? לא הכל ביבי, הנה היועץ עושה דברים טובים גם. אנחנו יודעים שאצלך הכל זה היועץ המשפטי, ידוע. מתפלק לו, מתפלק לו כל השם. יש לי גם פרקליט המדינה. יש לי חלק גם מפרקליט המדינה. טוב, מישהו רוצה להתייחס לעניין? יש לנו עכשיו שלום, יש לנו שלום עם מדינות המפרץ. בואו נבקש מהם שיתרמו, שיחזיקו את המוזיאון הזה. ניתן לזה. זה רעיון מעולה, זה רעיון מעולה. מה? למה לא? יפה. למה עושים שלום? מתנה, אתה יודע, אתה בא לבקר, תן להם משהו במוזיאון ארצות האסלאם. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. שרן מרגלית יפריש משהו. בדיוק. That I will support and defend the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. Against all enemies, foreign and domestic. Against all enemies, foreign and domestic. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. אוי, אני מת עליו. אני מאוד מקווה שהוא ינצח את סליפי ג'ו. בכל מקרה, הוא מראה מה זה משילות, ושתי דקות לפני הבחירות בארצות הברית, הוא ממנה עוד שופטת שמרנית לבית המשפט העליון. עכשיו הם 6-3, כן? 6-3 שם בבית המשפט העליון, שמרנים נגד ליברלים. מה אתם אומרים? בבקשה. זה עוד דוגמה של ישראל המפגרת מול אמריקה המתקדמת. כי אצלנו, שנה לפני בחירות בעיריות, אסור למנות רבני ערים, מועצות דתיות, כי זה כאילו חשוד בזה. טראמפ הולך שעתיים לפני הבחירות, ממנה שופטת שיכולה לקבוע את גורל הבחירות שלו. וכולם יודעים שזה יכול לקבוע את גורל הבחירות שלו, ואף אחד לא מי זה צפצף. כי זה שופטת לבית המשפט העליון, ויש כבוד למינויים של נשיא מכהן, שכרגע הוא מכהן, עד שדקה שהוא מודח. זה פשוט לא נכון. עכשיו, אני מאמין, אגב, אני מאמין... זה פשוט לא נכון ולא מודח. רגע, בי, צריך להגיד עוד משהו. יש נוהג בארצות הברית, יש סיכוי טוב מאוד שבגלל ההצבעה בדואר, 60 מיליון אמריקאים כבר הצביעו בדואר, יהיה טענות לזיופים במדינת מפתח, וזה יכול להגיע להכרעה שלה. טראמפ דרס את הנוהג הזה, הוא נהג את הנוהג הזה. לא היה נוהג, היה המצאה שהרפובליקנים הפילו את הדמוקרטים בזמנו, והדמוקרטים קנו את זה. כל מי שאומר שלא היה נוהג, אני מזמין אותו לקרוא. אני מזמין אותו לקרוא, כי אתם פשוט לא צודקים. קראתי, אני מכיר את הסיפור מהתחלה עד הסוף. בתקופה של אובמה פה ריין לא היה מוכן למנות... לא היה מוכן למנות שופטים חדשים. מי? עכשיו, בכל מקרה, הבחירות בארצות הברית הן בכלל על הנושא, על הנושא של הקורונה, וסביר להניח מאוד שטראמפ הולך להפסיד. ובשבוע הבא אני אגיע לפה, כולי, בתופים ובמחולות. תראו איזה מדינה מושחתת ארצות הברית. פוליטיקאים ממנים שופטים לבית המשפט העליון. איזה שחיתות. לא יאומן, תקשיב. זה פשוט יפה. אבל אתה יודע מה, אני באמת... זה מות הדמוקרטיה. אני באמת לא מבין, אני באמת לא מבין את כל שנייה. כמה פוליטיקאים יש בוועדה לבחירת שופטים? כמה? שנייה, אני באמת לא מבין למה כל הדמוקרטים... כל הדמוקרטים מתנגדים למינוי של השופטת השמרנית הרפובליקנית. הרי גם ככה שופטים נטו משפטית, ללא קשר לדעות פוליטיות. אז מה זה משנה?
אני רק רציתי להגיד שאני מקנה, פשוט מקנה בכל ההליך הבחירה של השופטים בבית המשפט העליון שקורה בארצות הברית. כאילו, לראות את הדבר הזה שמציעים אותה, ואז היא עוברת שימוע, והיא צריכה להגן על העמדות שלה, והיא אומרת אותה בפומבי, ולא משחקים אותה, כאילו, מה פתאום, אני מורמת מעם, אין לי דעות, רק משפט. זה פשוט לקנה בדבר הזה, וממש ממש לרצות שאנחנו נייבא את זה לארץ. תראו לי ברשותכם להראות תפילה לניצחון טראמפ, מה זה הטראמפ? זה להיט, זה להיט. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אל תפריע עכשיו, אדוני. משה ואהרון ודוד ושלמה, הוא יברך את השם הטוב, נשיאנו, דונלד ג'ון בן פרד טראמפ, בעבור שקיבל על עצמו לשמור ולהגן על ישראל. ובזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרהו ויצילהו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה ויאריך ימים ושנים על ממלכתו. יהי רצון, השם יתנו לא 4 שנות נשיאות נוספות, וישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו, עם כל ישראל לא אוהביו, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. אמן. אגב, צריך להגיד שכל רבני ארצות הברית יצאו בקריאה להצביע טראמפ. נכון. הרבנים והאדמו"רים, כן, אורתודוקסים. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. על ה-DBT עוד לא דיברנו היום. מדהים. מי צייץ? אבי סדרינה צייץ. פרסום ראשון, ה-DBT תקרא לשיחת נזיפה בצהל. הקליפ החדש של כוכבת הנוער, ה-DBT, חמצה, המשיך לעורר מהומה. וגם צהל לא נשאר חייב. מפקדיה של ביטי הופתעו לגלות שהתראיינה לתקשורת והגיעה לביקורת שהופנתה אליה ללא אישור מדובר צהל. אוקיי, גרינצייג, בבקשה תתחיל. אני פחות בקי בפרטים. בוא. יש דברים שאני כן מתעניין, פחות. בסדר. בכל זאת, יכול להיות שעבר לידך. אתה יודע, זה הדברים שאנחנו יכולים להגיד, אצלנו זה לא קורה. אצלנו זה כסיפורים כאלה לא מתגייסים לצהל, ואז גם לא יוצאים את זה. מה אתם על הקליפ הזה? לא ראיתי אותו. באמת? באמת. צדיק, הפרה עליך. אני גם לא ראיתי אותו. בדרך כלל. וואלה. אני גם לא ראיתי אותו, ואני לא מבינה את ה... כאילו, זה פשוט נתן דלק מדהים לקליפ הזה. אף אחד יכול להיות שחצי מהאנשים... לא, לא רוצה להסתכל על הדבר הזה. איזה צדיקה. אבל אני... זה אולפן מלא צדיקים. לא, זה לא בגלל צדיקים. אני לא רוצה לתת לגיטימציה לדבר הזה, ואני לא חושבת שזה נכון לעשות את זה. אני רק שואלת לגבי צהל. על זה אתם, על זה שהיא לא התראיינה, אתם מבקשים לזמן אותה לשימוע, לא על הקליפ עצמו כאילו? מה זה הדבר הזה? מה זה הטמטום הזה? מה זה השיגעון הזה? אתם קוראים, זה בגלל שהתראיינה. זה חופש האומנות. אז חופש האומנות, השאלה, מה? כל שיר שהיא מוציאה, או שהשנייה, שכחתי את השם שלה, מוציאים לאוויר, אתם מבקשים, הם צריכים לבקש אישור? לא, נכון? מה ההבדל בין קליפ ושיר שבה היא מבטאת את עצמה לבין רעיון? אם אתה מחפש אנשים שראו את הקליפ, צריך לבוא לתל אביב, לא בירושלים. אוקיי, תל אביב, ראיתם את הקליפ? ביני בטוח רע. לא, ממש לא. אוקיי, תודה לך, ביני אשכנזי. דרור קפה, חדרה, האם ראית את הקליפ? אני... יצא לי לראות חלק. אני פשוט לא מבין מה צהל רוצה. תנו לה להתראיין, יש לה מקצוע, יש לה חיים, גם ככה היא באה לשעה בשבוע. שחררו. תודה. אפשר להמשיך. ראינו כרגע מוסלמים מגיבים על מה שקורה בצרפת עם הקריקטורות על מוחמד, במקרון שאמר על חופש ביטוי. אוקיי, אוקיי, מה... ואנחנו קוראים שצרפת מפרסמת אזהרת מסע לאזרחים לא לנסוע למדינות ערביות, ואני טועה מה הם יעשו בצרפת, כי צרפת היום היא מדינה ערבית. אז האזרחים הצרפתים לא יכולים להסתובב בבירתם. גברתי הצרפתייה במקור, הפריזאית. צדק פואטי מדהים בסיפור הזה, כי ההתרפסות של הנשיא מקרון ושל כל הקודמים שלו בתפקיד לכל המוסלמים ולכל הביטויי שנאה שלהם כלפי חופש הביטוי וכלפי שרלי אבדו וכל הפיגועים שהם עשו, עכשיו זה חוזר על עצמו בגלל שפתאום הוא התבטא נגדם. אבל מה שהכי מדהים אותי זה שההמנון של צרפת, בתוך ההמנון של צרפת כתוב על האויבים של צרפת שהם באים עד הבתים שלנו כדי
לערוף את ראשם של ה... תגידי את זה בצרפתית. Il vient jusque dans nos bras et gorger nos fils et nos compagnes. בסדר? וזה בדיוק מה שהם עשו. האויבים האלה, הם ערפו את ראשו של מורה. זה המורשת של צרפת. אתם אמורים להילחם נגד האויבים שלכם, רק שאתם לא מסוגלים לקרוא לאויב בשמו. אתם מתים מפחד מהדבר הזה. אז הוא אמר איזה משפט כזה קטנצ'יק, ועכשיו הוא חוטף על הראש, וארדואן הוא קורא לבויקוט, שזה עכשיו בכלל מדהים, בויקוט של התוצרת הצרפתית. חרם, סליחה. של התוצרת הצרפתית. ואז, כאילו, כאשר הם בצרפת נלחמו כדי שיעשו חרם על התוצרת של ישראל. בשבוע שעבר פורסמה מודעה תמימה למראה בעיתונות, ובה נאמר שבעוד חודש וקצת, הוועדה למינוי שופטים תדון ברשימה ארוכה של קידומים במערכת בתי המשפט. בין השמות היה שם מאוד מוכר לתושבי ירושלים. השופטת תמר ברשר, לפני 12 שנה, אישרה למכור חמץ בפסח בחנויות, בנימוק המוזר שחנות היא לא נקראת מקום בפומבי, היא לא בפומבי, זה מקום פרטי. אז כדאי שהנציגים מימין ונציגים שומרי הדת בוועדה למינוי שופטים ישימו עין על הנושא הזה של קידומה לבית המשפט המחוזי בירושלים. מאז שנכנסנו לסגר השני, ברוך השם, טפו טפו טפו, ההדבקה ירדה בצורה משמעותית. אנחנו כיום נעים על סביב 700-800 נדבקים ביום, מאומתים, לא יודע איך שקוראים לזה. אני לא חושב שזה הזמן להתבשם מהתוצאות, בטח לא ביחס לאירופה. השאיפה שלנו, בואו נזכור, זה להיות עם אפס נדבקים, לעצור לחלוטין. אנחנו כבר עכשיו במומנטום של סגר, אם אפשר לעזור לאלה שבאמת קשה להם, אבל לשמור כרגע על המצב הקיים כדי לרדת באמת לחד ספרתי, ואם נגיע לשם, אשרנו. אתמול בערב ציינו את ההילולה של איש מדהים, אדיר, חכם ומקובל, הרב יהודה ליאון אשכנזי מניטו, הוגה דעות, רב צרפתי, אלג'יראי במקור צרפתי, ושעלה לארץ, ושהביא תורה גדולה מאוד לאנושות. בחייו רק, היו לו רק קומץ של תלמידים דוברי צרפתית, והיום, 24 שנים אחרי מותו, הוא זוכה לעדנה פה בארץ, וטוב שכך, כי הוא מביא לפה בשורה גדולה מאוד לישראל. היום עברתי במרכז עזריאלי. הזדמן לי בגלל שנסעתי ברכבת. החנויות היו סגורות והקניון היה נראה נטוש. ואני חוזר ושואל את ממשלת ישראל, מה התוכנית שלך לסייע לעסקים במדינת ישראל? האם את מכונה לתת הסבה לאנשים שאיבדו את מטה לחמם? כיצד האנשים האלה יחזרו לשוק העבודה? מה התוכנית? אוקיי, רבותיי, תם הטקס. תודה שהייתם איתנו. תודה ללאלי דרי ולאבי גרינצייג ולדרור קפח ובני אשכנזי. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. ב-10:30 עדן הראל. ואחרינו מיד גלסה סופר מארח את אליעד נחום, הזמר אליעד נחום, מיאמי וכל השירים. כן, נכון, הוא אחלה. אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל. למה אני מציג גלסה סופר?